בלילה האחרון, לפני שהייתה הסערה, כולנו ישבנו למעלה על הסיפון ושרנו שירים. אלוהים, שלח לנו רוח שהספינה תשוט ונוכל להיות נוסעים ללא דאגות ומאושרים. באמצע נובמבר אמרו לנו לנסוע לוורנה. אמרו לנו שאנחנו נהיה באונייה ולא להביא הרבה דברים וכל כמו שעושים. נוסעים לוורנה. אנחנו היינו עסוקים בשיפוץ הספינה והכנתה להפלגה. היינו צריכים את המשכבים לסדר, לסתום את החורים בספינה. יש הרבה צוענים בוורנה ופתחו מזל. זה היה מאוד. היא פתחה על שביט. את זה אני זוכרת כמו היום. היא הייתה עושה ככה והייתה אומרת. אז היא פתחה והייתה עוד אישה אחת שאמא שלי התחברה איתה שם. היא שאלה אותה, היא אמרה, פתחה ואמרה, את לא תגיעי לשם. והם צחקו כולם. היא אמרה אמא שלי, נו תפתחי לי, נראה. היא אומרת, את תגיעי. בשני לדצמבר היינו צריכים כבר להפליג. ואני עם התרמיל שלי עולה לסירה, מגיעים לאונייה, עכשיו איך עולים. מלמטה תופסים אותי שני אנשים ככה, מרימים אותי. מלמעלה שני אנשים לוקחים אותי וזורקים אותי בפנים, ואיתי יחד עם התרמיל, וזהו, ככה עולים לספינה. הגברים ישנו בבטן הספינה. הנשים וילדים היו לנו למעלה תאים כמו לולי עופות. יכולנו לסחול, לא לשבת, לסחול ולהשכב שם. היינו שוכבים, כל המשפחה, אמא שלי עם 3 הבנות, ואבא היה למטה. אז הייתה גוררת כזו, שגררה אותנו עד הגבול, בולגריה-טורקיה. כן? אבל מה, כשהרגשנו את התזוזה הזו הראשונה, פרצנו בשיר, אבל כולנו, יש שיר בולגרי על מולדת יקרה. אז אנחנו נפרדים ממנה. שם השאירו אותנו לגורלנו. לאט חשבנו שזה ילך מהר, אבל הגענו לאיסטנבול. בינתיים היה סופה נוראית. אז היינו קצת רחוק באמצע הים מול איסטנבול, וחיכינו שם כמה ימים. אחרי כמה ימים מזג האוויר היה קצת יותר טוב, אחרי 5 ימים, והטורקים אמרו, אתם צריכים לצאת. ישבנו בבוספורוס עד ל-12 לדצמבר, ובאותו הזמן קהילת יהודי איסטנבול סיפקה לנו מזון ומים, וב-12 לדצמבר הפלגנו עם המפרשים לכיוון ים השיש. היום השיש היה כמו שיש, יפה, אבל לא הייתה רוח. היינו לסיפון וצעקנו, אלוהים שלח לנו רוח. רוח, שלח לנו רוח. שלח רוח יותר מדי. בסביבות 10 ומשהו, כל אחד ירד לתא שלו, הולכת לישון. ופתאום יש סערה. והספינה מטלטלת מצד לצד. התחלנו לצעקות, בכי, תפילות, זה היה נורא. כשהתחילה הסערה, אני אומר לך, הדבר הראשון שחשבתי, לא, אני לא אחפש נעליים. אני אברח עם גרביים. אני זוכרת גם שהשעון שלנו פתאום התפוצץ. הסירה התפרקה, צעקות ועניינים, והתחילו לטבוע כולם. כשהאונייה התחילה להתפרק, זה כבר היה לפנות בוקר. יצאנו מהתא וראינו חורבן. על התורן היו אנשים. אנשים עלו על התורן להיאחז בו, להינצל. והתורן נפל.
עם האנשים למים. אני זוכרת שהיו שני אנשים שנחשבו למלאכים באונייה, לאחד מהם קראו סמי, השני אני לא זוכרת אפילו. אני נאחזתי בסמי כשעמדתי כבר על איזשהו לוח למעלה על גג של איזשהו תא, נצמדתי אליו ואמרתי אני לא רוצה למות, אני לא רוצה למות, אני רוצה לחיות. בא גל, פירק לנו את הלוח הזה מעל האונייה ונפלנו למים. אבא שלי, אחותי הצעירה ואני, אמא שלי ואחותי הגדולה נשארו במקום אחר. ואני ואמא שלי בחתיכת קרש, דיקט קטן כזה. אני הצלחתי, אמא שלי הייתה אישה שמנה. הרמתי אותה למעלה כוח, זה כשצריך בן אדם לחיות. ובבוקר ב5 אבא שלי אמר, אין מה לעשות, בואי נזרוק קטן. אנחנו כולנו יודעים לשחות, אבל לשחות איפה בים הזה. אפילו אם את יודעת לשחות, לא היה קשה. אז אני זוכרת שפעם שהיינו במים, לא אמא, לא אבא, לא, כל אחד הלך בכיוון שאפשר. החלטתי לקפוץ למים, כי ראיתי את החוף מרחוק. אני קפצתי למים ואת יודעת, יש גל שעובר, אחר כך הגל שוקע. כשאני קפצתי זה היה כשהגל שקע, ואני הרגשתי שהמים מגיעים ליד החזה. אני התקדמתי עם הגלים. אני רק זוכרת את עצמי, שטה עם הגלים, עם הלוח הזה, ואת רואה מסביבך המון אנשים, רוח קרה, גשם, קופים מקור. אמרתי, אני כבר לא יכולה, הייתי מוכנה למות. לא ידעתי למות, אני ידעתי שאני כבר לא יכולה להמשיך, ובדיוק אז איזה גל חזק זרק אותי הייתי אולי לא כל כך רחוק מהחוף, אז זרק אותי לחוף, וככה ניצלתי.